מחר יש זמן אדמה, צריך לחלק אחריות. כמה שעובדים על הבוץ, כמה שעובדים על הכרם. מה עוד היה שם? שיט, וגם שחורי ביקש ממני להחזיר לו את המברשות שלו. וואי, אני לא יודע מה נעשה. אני לא יודע אם יש מספיק אנשים. אנחנו חייבים למצוא עבודה לכולם. הלו, אתה יכול לחשוב בשקט? מה? אני שומע אותך. מה זאת אומרת? אתה חושב ממש חזק, אחי. אתה יכול לשמוע את המחשבות שלי? כן, אחי. בונה, זה גדול. מטורף. תחשוב אם היינו יכולים לשמוע את המחשבות של כולם. בונה, אחי, זה... פסיכי! אוי, מה זה? נפל לי לשם. איפה זה? נפל לי שם? איפה זה נמצא? איזה תחת. פה. זה נפל לשם? אוקיי. נו, תביא לי, נו. נו כבר. אני לא יכול יותר לחכות, אני רוצה לכתוב את מה שהיא אומרת. אוי, כואב לי הראש. אני כל כך עייף. לא ישנתי בלילה. אני מת בעייפות. מה כתוב כאן? אני לא מבין. שלוש כפוי שאני יושב את זה איך קוראים למנזר הזה? אמאוס. יש לי הרגשה ששכחתי משהו בכרם. מה עשיתי קודם? רגע. עבדתי בכרם, עשיתי משהו... שיט, רגע, שמתי את הפלאפון, דיברתי בו. וואו. מעניין. פשוט גאוני. מישהו ראה פה מטבח? אני מחפשת מטבח. איפה המטבח? קוראים לי חתי חתולה. אני ראיתי מטבח פה? מישהו? אוי, איזה יופי השיער שלי. הוא פשוט נראה מדהים. ממש כמעט כמו בטקס עם השמלה האדומה הזאת. זה מזכיר לי איך קריינתי יותר טוב מאלעד. פשוט לא ראה אותו ממטר. אפס. וזה מזכיר לי, יש לי פסיפס לעשות יור. אני לא יכולה, אני חייבת לחתוך אותו לחלקים, לרסק אותו, לגמור אותו, אין לי כוח מי זאת? אוף, האוכל זוועה. 3 פעמים ביום אני אוכלת את החרא הזה. סוף סוף ארוחת צהריים, כל כך רעבה. כל כך טעים לי. עוד מעט מנדה מתקרב, חייבת לעשות פעילות. אופס, או שאני לא אעשה? שכחתי. טוב, אין מה לעשות. אהבה מתקרבת אליי והיא הולכת. כל כך עייף, חייב לקום או משהו. חזרתי, אבל אני עדיין עייף. איך אני אשרוד את כל השיעור הזה? וואו, ממש מגרד לי השפם. קראת לי? לא? מוזר. חייב לי לחשוב מה אני עושה. אולי נתעניין קצת בטקסט, מה כתוב פה, בוא נראה. אוי, זה מעייף נורא. עדיין מדברים על גורדון? יופי. איפה שמתי את הטקסט שלי? אולי אצל לילך? אולי אצל רז? או אצל לילך? יכול להיות בעצם אצל רז? אבל אולי בעצם כן אצל לילך. אני אחזור לישון. אני אצייר הכי טוב בהיר. מה אני אצייר? אוקיי, אני אצייר עין. איזה עין יפה יוצאת לי. חבל על הזמן. אני כזה טוב. שקרה לי? לא, נחזור. אמא אמרה לי שאני אצייר הכי טוב בעולם. מה דבורה אמרה לי? אתה לא תגדיר אותי! למה הם כל הזמן מחכים את אמא שלי? אני אוהב את מאמה דבורה. תהם, רוממו, אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. מזמור לדוד. למה אתם לא זורמים איתי? אני לא מבינה. נעל רבא, גם כן כל הקהילה הזאת. כל הבית כנסת הזה, גם כן חברה של פלורליסטים מעצבנים. אול אברהם הרבה יותר טוב. אוף, די, למה אף אחד לא מקשיב? די, זה ממש מעצבן, כולם בטלפונים. אוף, ומה אתה מצלם? Where Stepini Menimai da Krembo? Mi estimamo? Molestava la что? Да. טוב, אני אעבור לעברית. מה, אני אחייך? כדי שדרור יחשוב שכיף לנו? אני לא חייב. אני לא חייב לחייך בגלל שהוא... אני אוהב אותו או משהו, אבל אני אחייך בכל זאת.
בואנה אחי, זה גדול.